הערב בערוץ הראשון ישודר הסרט התיעודי מבצע חתונה של הבימאית ענת זלמנסון קוזניצוב, המביא את סיפורם של הוריה שהיו חלק מקבוצת יהודים בלנינגרד של 1970, שניסו לחטוף מטוס ריק כדי לברוח באמצעותו לישראל. הם נתפסו על ידי הקגב, נשפטו באבון בגידה, ושניים מהם אף קיבלו עונש מוות. שלום ענת זלמנסון קוזניצוב. שלום. איך התוודעת לסיפור המשפחתי הזה? כשהייתי בת 5, ראיתי בערב חדש את אמא שלי בטלוויזיה אומרת, כן, אנחנו ניסינו לחטוף מטוס, וזה היה נשמע לי מוזר, אבל ראיתי שמתייחסים אליה כמו גיבורה. ומאז בטח הלכת וחקרת והבנת את כל הסיפור המאוד יוצא דופן הזה? בעצם זה סיפורם של המשפחה שלי, אבא שלי, אמא שלי, דודים שלי ועוד חברי הקבוצה, חברים שלהם, שניסו לחטוף מטוס רק מברית המועצות בגלל שהם לא קיבלו אישור יציאה. לצאת מברית המועצות, פשוט לא נתנו להם לצאת, כמו לשאר יהודי ברית המועצות, והם קיוו שאם הם יצליחו, הם ידעו שהם לא יצליחו לברוח, אבל הם קיוו שהם יתפסו אותם בזה התעופה, זה יעורר מודעות בינלאומית לעניין, ואולי לחמו בשבילהם במערב ובישראל וישחררו אותם. אבל מה שקרה בפועל, שניסיון החטיפה הזה נכשל? כן, למעשה הקגב ידעו על זה מההתחלה, ועקבו אחריהם, ותפסו אותם, גם, מה שמצחיק זה היה שגם אנשי הקגב חשבו אנחנו רוצים לתפוס אותם בזה התעופה כדי להראות לעולם הנה אנשים שלוחמים למען עלייה לישראל הם בריונים וטרוריסטים. עוד הרוסים נתנו שני גזרי דימוות לטייס ולאבא שלי, אז בכלל פתאום, ולכן קוראים לעלייה הזאת שנות ה-70 שלח את עמי, כי בגלל שהמשפט הזה היה כל כך עוצמתי והתגובות של הרוסים היו כל כך מוגזמות שבסוף זה דווקא הוביל לשחרור של 300,000 יהודים מברית המועצות בשנות ה-70. איך היה תהליך העבודה על הסרט? אני פשוט במשך שנתיים רק עבדתי על לנסות לגייס כספים לסרט התחלתיים כדי להתחיל לצלם. בהתחלה צילמתי בעיקר רעיונות, ואחר כך הבנתי, וניסיתי להיות אובייקטיבית, אחר כך הבנתי שאני צריכה להכניס גם את הצד שלי לסיפור. ואז נסעתי עם אמא שלי לברית המועצות פעם ראשונה שהייתי שם, וגם כנראה פעם אחרונה, אין לי שום סיבה לחזור לשם. והיינו, גם היינו בבית מעצר שבו היא הייתה לפני המשפט, שאני הייתי פשוט מופתעת ומזועזעת ובשוק מהתנאים הגרועים שהיו שם. אני לא תיארתי לעצמי שהתנאים היו כל כך גרועים. וגם נסענו ברכבת בדרך לשדה תעופה, הגענו לשדה תעופה שבו הם ניסו לחטוף את המטוס, שדה תעופה מאוד קטן ומוזר, אני בכלל לא יכולתי לדמיין לעצמי שזה קיים, וזה היה מאוד מעניין, ובאמת יכולתי להבין את הסיפור בצורה יותר טובה אחרי שהייתי בכל המקומות האלה. מבצע חתונה, סרט תיעודי מרתק, הערב בערוץ הראשון, הבימאית ענת זלמנסון קוזניצוב, תודה רבה. תודה רבה לך.